שחק פורנט לפעם הראשונה. כן, אנחנו רוצים חדש היום, אנחנו הולכים לשחק פורנט לפעם הראשונה. נחכים טיפ טיפה את הרבה וזה שלכם. אנחנו עוד את המחשב. ומי שלא יודע, נעשה את זה אתם כל יום. נעשה את זה אתם כל יום. שיגע לכם לזה 1,000 סאבים, זה כאילו מטורף. סוף סאבי לכם, זה יגע לשים 1,000. לייקים, רגע, הנה רואים את הלמה? הנה רואים את הלמה? רואים אותה? הנה הנה, בואו אתם רואים. טוב, מה אתם אומרים? אונג'וס? או אני רוצה לראות את כולם בצ'אט, זה לייב חברים, סתם עבדתי עליכם, זה לייב, סתם עבדתי עליכם, סתם עבדתי עליכם, זה לייב, כולם עכשיו סב, תכף ומיד, כולם סב, ראיתם ששחקתי? והנה פורטנייט! עדיף פורטנייט. סתם. לא נקיר מאפנה. הנוקמים זה היה... רב אמון יפסים זה. תנסו. נקסי תנסו. נוטרו פרר. תבור יס. תנסו. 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 אימפרם נג'י תנסו. איפוסטר. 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 Imposter, זה לא סקין אמיתי שלי, זה סקין אמיתי שלי, טאם טאם טאם. אני לא יודע, יש לי כל סקין האלה. טוב, הנה רואים את הפורטנייט? אל תגידו שאתם רואים. אתה רואה איזה דובון. אז באו בסקין אחר. חברים, מה אתם אומרים? את זה או את זה או את זה? הם מתאבלים. זה הקוד. אני לא יודעת שהם שומעים גם את... גם את זה, גם בשביל קריזה, בשביל לא לחטוף עליכם קריזה. גם קוד אינדה. גם קוד אבי. בשביל המקריטה. וזהו, זה שלח. מה קרה? לא יודע, אני מחוק את זה
ואז זה ייתן לי, נכון? אוי לי, מוי לי. פגוע, פגוע. משחק לפעם השמונה פורטנייט? כן, כן. פעם השמונה, משתמש כאן את כל הסכינים האלה. לא! דפק לי. אני יכול לבנות? לא, אני לא יכול לבנון. אוי, לא, אני מת. למה? אבל למה? Anybody wants to come in for אתם נסיים את הלייב ברגע שאתם גם המשחק חברים. זה חברים. שק שק, שק שק, עוד, ג'י ג'י! לא! אני פרסה, אנשי. אני טוב בסקר. Oh my god! It's the door. תודה לך. אח שלי ביקר, אני אשמח מאוד אם גם תיתן לי יח שלי ביקר. מה, איך יש לו קשת? חברים, איך יש לו קשת? אוי, יש. לא! או, תודה. פגוע. לא, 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 לא. בשוק שאני לא מת. לא, מישהו פוגע בסנייפר. בואו נתחבא להם פה. לא! הגלקסיה, אני פה! ניצנצן! יופי, חזרתי לפה. לא! יש! זהו זה! נגמר כל המשחקים! נגמר! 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 נגמר כל המשחקים! נגמר פה למשחקים. לא, לא, לא! מה? מה? אם אני באמצע משחק. מישהו יודע מה היה לו הנשק כרגע? חברים. מה? What the fuck? אני רוצה שיהיה לי בסוף RPG. A little